שאלה הרב לגבי מזוזות, לפעמים אני שואל חברים שפחות בקים, אני אומר, יש לך מזוזה, אני לוקח כמובן לא שכולם יש מזוזה, בטח, יש לי, אומר לי, בטח, יש לי מזוזה, רק אין לי את הקלף. עכשיו, הקלף זה המזוזה. הקלף זה המזוזה, בהחלט הכיסוי זה בית, זה ראוי, זה יפה, זה מכובד. אבל יש חשיבות לבית, זה מה שאני שואל, האם הבית של המזוזה זה משהו חשוב, והאם צריך לבדוק מזוזה פעם בכמה זמן? האם אדם צריך להחליף מזוזה בביתו? ראשית, צריך לקבוע, צריך את המזוזה, צריך לבדוק אותה, אחת לשבע שנים, אלא אם היא במקום בעייתי, כפי שציינתי, שמועד לשמש או ללחות של חורף, ואז כדאי לבדוק אותה לפני. יש גם הגדרה שמזוזה שנכתבה לידי מומחה, וכאן אולי זה המקום. יש זיופים רבים מאוד בנושאים הללו. זה נורא. איך אדם מרשה לעצמו לזייף, להטעות אנשים בנושא הזה. יש אגב גם חוק למניעת הונאה במזוזות, בסתם בכלל, ספר תורת תפילין מזוזות. לצערי, לחוק הזה אין שיניים. שר הדתות צריך היה לתקן בתו שין למדלד, צריך היה לתקן תקנות, וכשנכנסתי לתפקידי, רציתי לממש והתברר שהיות שחלפו שנים רבות כל כך, צריכים לחדש את החוק, שוב לחוקק אותו מחדש, ואולי כאן לכנסת הבאה, שבעזרת השם כבר תוכל לחוקק חוקים, כדאי יהיה לשים לב לחוקק שוב את החוק, כי לצערי ישנם זיופים. מצאנו מזוזות, אדם הצליח על ידי מכונת לייזר לרמות, הצליח, זה כואב לי, אבל הוא הצליח לרמות, ומזוזה שמגיעים מוסמכים התקשו לזהות שהיא לא נכתבה על ידי אדם. וואו. זה, וואו. היום זו הטעיה, רמייה, ולצערי, אני לא מצליח שוב להבין, בכלל אני לא מבין איך אנשים מרמים במסחר, בדבר שאינו שלהם, אבל גם בענייני קדושה, זה כל כך כואב הלב, אנשים קונים מזוזה, ומתברר שהיא לא קשרה. שימו לב כשאתם קונים מזוזה, שאתם קונים אותה במקום מוסמך, על ידי אנשים שמוסמכים, ואת המזוזות הללו תשמרו היטב, במקום בצורה ראויה. בית המזוזה חשוב, כי הוא שומר עליה, וגם עטיפה למזוזה, שלא יהיה גלוי הכתב, אלא שיהיה עטוף, זה נותן לנו עוד עטיפה מסוימת, שאז אתה יכול גם ענייני חולין שאתה עושה בחדר, לקיים כשיש הרב, עטיפה אחת. הרב, איך אנחנו יודעים לדעת מקום שהוא מוסמך? זאת אומרת, איך נדע לאן לפנות, איפה כדאי לקנות מזוזה, איפה לא? אני מציע בכל מקום ומקום לברר ברבנות המקומית, לברר אם המדובר הוא באנשים מוסמכים, לבקש את ההסמכות ולשאול, פשוט לשאול, וכמו שאתה תרצה לוודא שאתה קונה מכשיר חשמלי, אתה רוצה לוודא מי האבא של זה, לא פחות ענייני הקדושה, אל תסמכו במחילה על הזקן הגדול, גם לא על הכיפה הגדולה, וגם לא על תמונה של הבבא סאלי שיש כן. לו על הקיר. המקורי, המקורי, המקורי. כן, תבדקו, כדי שבאמת המזוזה תהיה כהלכתה. נהדר.